כבר יודע, לא בפרופיל, מכיר אותי כבר. פרצוף אדום אני אוציא לך. עם מישהי שהיא אחראית צחי, מה שנקרא צוות חירום יישובי. והיא בקשר עם כל המפונים. אפילו הבית שהוא בסוף השטח שלי, יש שם מפונים. אהלן חיים. שלום. מה העניינים? באים בשביל לחגוג, וחגיגה אולי זו לא המילה הנכונה, להתרגש בשביל אורית. אורית הייתה פה כמה? 30 שנה. חלק בלתי נפרד מהתרבות והחברה בנווה מונוסון, והחיבור שלה אל היישוב ואלינו היה מדהים. ועכשיו החליטה לעזוב אותנו, ללכת לצפון, לרמת הגולן. אז מצד אחד שמחים שהיא בכל זאת מצאה מקום חדש שתוכל גם שם לפרוח. מצד שני תחסר לנו פה. בשירי לוחמים הייתה חלק חשוב. בשירה שלה, בארגון שלה, בהרבה שירה בכלל, בקרמל, במיליון ואחד דברים. ואת הכל היא עשתה בנתינה אינסופית, פשוט מדהים. הייתה לה תרומה חשובה מאוד לקהילה בנווה מונוסון. ופשוט להגיד תודה רבה, אורית, ושיהיה בהצלחה, וגם לצחי כמובן, ולילדים. התחקנו, התעלמנו, התכחשנו, אבל הנה זה קורה, אתם אשכרה עוזבים. מקווים שנחסר לכם כמעט כמו שאתם תחסרו לנו. עכשיו יש מין שיר כזה שזה למה הלכתם ממנו, איך עזבתם אותנו, אנו שואלים כל פעם מחדש מה לא עשינו, השקנו וקיווינו, סתם פתאום עזבתם. אז יש אנשים שאתה פוגש בהם ונקשר ואוהב, וכשהם ממשיכים הלאה הם ממשיכים איתך עמוק בלב, וככה אתם. ולמרות שאתם שוברים לנו את הלב, נפרגן ונאחל לכם בהצלחה בהמשך, שתגשימו את כל חלומותיכם ושרק תהיו מאושרים, שתהיו תמיד מוקפים בדברים טובים, אנשים טובים ועשייה משמעותית, שתהיו במקום מעצים שיעשה לכם טוב, שתגשימו את כל החלומות. כמובן שתחסרו לנו כי בלעדיכם מונוסון ריקה, אבל אנחנו כבר בעיקר להתנחל אצלכם בצפון. מאחלים לכם מלא הצלחה בהמשך, בטוחים שהקסם הזה של הטוויגים יעשה את שלו בכל מקום שאליו תלכו. בתרבות, בטיולים, בצילומים, באהבת הארץ. הם בטוח זכו, כמו שאנחנו זכינו. אנחנו מתרגשים ביחד איתכם לקראת הפרק הבא בחייכם, ושהבית יהיה איתכם בלב בכל מקום שתהיו. אנחנו מאחלים לכם רק טוב, אוהבים ועוד לא ממש מאמינים.
אתם יכולים לעזוב את מונוסון, אבל מונוסון לא עוזבת אתכם. מונוסון תמיד בית עבורכם. מאיתנו בהמון המון אהבה והערכה והכרת תודה על תרומתכם הענקית ליישוב. אורית יקרה שלנו, כמו שאמרת, אין פרדות, הכל רגיל, ובכל זאת, לאנרג'י, המנוע, המוביל, כל מילה שנבחר זו את. עברנו כולנו איתך חוויה מטורפת, קבוצה מופלאה, רב גילית, שצועדים איתך יחדיו כ10 חודשים, ואת? זה את? אני. כן, ואת, ראש השבט שלנו, פועלת על טורבו, ללא לאות. תודה לכולנו, תודה לכולם שנוצרנו, ועוד למען מטרות נעלות. אורית, תפחי את משכנך החדש, ואנחנו נחמם מנועים לכיוון. חיבוקי, אוהבים, הקמלים. אורית הייתה איתנו, אורית הייתה איתנו בחבורת הזמר, בהתחלת הדרך שלה, ואחרי זה היא הלכה ל4x4. בחורה מדהימה, זמרת מופלאה, נשמה גדולה וטהורה, ולנו לכולנו זה הפסד גדול שהיא עוזבת את נווה מונוסון. אורית, אני לא בטוח שאני מקבלת תעודת היתר יציאה מפה, ואנחנו נחזיר אותך. את נשמה ואת ממש מאושיות מונוסון, ולא נשכח לך. בהצלחה. זו אחותו של צחי היפהפייה הזו, ואני גידלתי את צחי בעצם אצלי בבית, שהוא היה החבר הכי טוב של אורן, והייתה להם קופה. איך קראו לה קופה, עדנה? ג'ודי. אחר כך היא עברה לאורן. רק היא עברה לאורן אליי הביתה והיא כמעט נשכה אותי. ניר היה סוחב את צחי על הכתפיים. היה בן 3, ניר היה סוחב אותו על הכתפיים. שומעים את זה? לא שומע. כן, הציבור שומע. אורית היקרה, יישר כוח על כל האנרגיות המטורפות שלך, החיוך האינסופי, כל התרומה שלך ליישוב במשך השנים, פשוט אבן דרך חשובה, ואני מאחלת, אין לי ספק שזה ווין ווין. איפה שתגורי, זכו בך, בכם, בכל המשפחה. בהצלחה. היי. תודה רבה. תבואו, אתם אוהבים פגשנו באיזשהו מועדון, לא שניים מכל מי
רושמת עצמה איתי כולם מלכה בת 19 עם אופציה להערכה יש לה גוף שמתאר את הרי שומרון וכל מה שנשאר לה מופקד בחזון היא אומרת דבר חשוב אז מי יעשה את בפינה שממול עובר היא יודעת שאני בא לראות אותה ולא שערה נופל לצד ומראה נדיר ושתי עיניה הכחולות גומרות סרטים היא שומרת אמונים לעצמה בלבד ויש לה שיא אולימפי וסתם להיות לבד מפני שהיא אומרת דבר פשוט אם ביחד אז רק לחוד הפינה שממול עובר היא יודעת שאני בא לראות אותה ולא אחר תוכניות מאושרות ואני עצוב אוכל עצמי את הלב ובמרק יש זבוב בקיוסק ליד ביתי היא נמצאת כל יום אך כמה פעמים אפשר לקנות עיתון מפני שהיא אומרת דבר אם ביחד אז רק לחוד פינה שממול עובר היא יודעת שאני בא לראות אותה ולא אחר היא אומרת דבר אם ביחד אז רק לחוד וחשבת על כוס קפה עם הזאת שהיא תמיד מעל לכל המצופה אתם צריכות לצאת לסיבוב עם בגדים, עם סטנדים השוק הנודד Rushes
רציתם עם אורלי. כן. עם אורלי. טוויג. טוויג. שתיפול
תהיה שלום. הקמב"ץ של הקמ"ל זה יהל המדהים. יהל שאיתנו מהיום הראשון של החמ"ל, מהיום הראשון של המלחמה, ואחר כך בקמ"ל. אין לנו חיים בלעדי הילד הזה. מה זה ילד? זה ארכיון, זה ויקיפדיה, זה כל... זה 10, מה זה 10? זה 100 אנשים שחיים לו בתוך הראש. זה פרופסור לחיים, פשוט יודע, כל ילד בכיתה ו' שמכניס את כולנו בכיס הקטן שלו ומנהל אותנו ומתקתק לנו את העניינים, ואם לא הוא, גם לא הייתי מצליחה לעבור דירה, בגלל שהוא פשוט בא וסידר לי את הארגזים והרז וידע וניהל אותי והסביר לי, אחרת הייתי הולכת לאיבוד והייתי נשארת פה, שזה היה הכי נורא, כאילו הכל בגללך. תקתק אותי ואהבתי. אז הוא ביקש את לעולם בעקבות השמש, וקמב"ץ, אנחנו סומכים עליך שאתה ממשיך פה לתקתק ולנהל, ואתה לא הולך לשום מקום שלו. וזהו, אנחנו סומכים עליך ומקדישים לך את השיר הזה באהבה ענקית, ואתה עוד בא אליי כי יש לי עוד ארגזים לפרוק, בסדר? באמת כל הכבוד. כן. הלכת בין עצי התפוח, ויחת אלי שמש עולה, יבשה בשיחים הלוח, כללים בראשך טרה, יבשה בשיחים הרוח, כללים בראשך טרה. אבל תנח את המיקרופון, זה מילה נשים את המוח. זה אלוהים. תודה רבה. שבוע הבא נבוא איתך להשבן. רעת. יפה. הלכו יום אחד בדרך מבאר שבע, הרוח מן הים את השיחים ליטל, ליד אילן זקן יער ראשה הסבה, וצמת הירד הירוד מן הכתר. הגדוד המשיך לצעוד, ועם הגדוד הלכו, ואת פניו כיסו גם רוח גם חמה. אבל בחניה לילית אחת נוכחו כי שכח לשאול אותה לשמה, הוא לא ידע את שמה, אבל אותה צמא הלכה עמו לאורך כל הדרך, והוא ידע יש יום בו ייפגשו פתאום עם שחר של טללים או שמש עכשיו אליפלת. רגע, מסרות. אליפלת זה באירועים מיוחדים, ואת הכל אי אפשר לקצר גם. אי אפשר גם לקצר. טוב, אתם תמשיכו. כן, תודה. היא גופה, היא שמרה
שלא יודע ומי שלא מכיר, מושיק כתב את השיר הזה. ערן, שים לב שהבי מייג'ר 7 זה בי במול. מישהו שאל את זה, מושיק? ניצן. גם עמוס יגיע למקום הזה. אותי נשקת ואמרת לי שלום, אפור היה לפתע באמצע היום, ותחל נמוגה במורה גדר מהכל מצב, הכל נגדרה כל כך מהר, כל כך קצר. אני זוכרת איך שתורי שכונה, לי אז אמרת, את כל כך שונה, אותי אחזת בידך החסונה, איתי לרקוד, את מוכנה. איזה ריקוד רקדנו שנינו יחדיו, עד אור הבוקר רק לרקוד ונאהב, סוער סוחף רוח החול שכאן לרקוד, אחוז לקראת לרקוד עוד ועוד. איזה ריקוד רקדנו שנינו יחדיו, עד אור הבוקר רק לרקוד ונאהב, סוער סוחף רוח החול שכאן לרקוד, אחוז לקראת הזמן חולף שולפת בשדרה, אני מפעיל ברוח, עוד מעט קרה, דמותה שנעלמה בקצה הרחוב הצר, אצלי שמורה כאוצר יקר. אני יודעת שאותך אוהב, ליבי שלך רק בכל זאת ביד, ושוב כל פעם נחולל לה במחור, נהיה יחדיו משחר כל. איזה ריקוד רקדנו שנינו יחדיו, עד אור הבוקר רק לרקוד ונאהב, סוער סוחף רוח החול שכאן לרקוד, אחוז מכאן לרקוד עוד ועוד.
סוף הדרך.